ארקדי עוד לא קרה לו שום דבר, בגלל זה עצר. זה היה קרוב, נכון ארקדי? אבל לא קרה כלום. זו הנקודה הבסיסית. יש לו שבר? לא, לא. זה רק... הוא היה ממשיך, אז הוא שבר. אם הוא היה שווה, ממשיך, כן. אבל בדיוק ראיתי את הנקודה. גם אתה צריך להרגיש יותר את הרגישות שלו. זהו. עכשיו, היום אנחנו מחלקים 21,000 שקל, פרסים, בשעה 8:30. אם מישהו ירצה, יוכל לבוא לראות. נוסף כל ארבעה... לא לקבל. לא לקבל, ארבעה ספורטאים מקבלים, 21,000 שקל. יום שני, אימון רגיל. תודה רבה.